טקס מסיבת רגע מאמא הדסה באוניברסיטת בן גוריון, יצאה לפנסיה. מה הבעיה שתצא? אבל אחת? זה עונה שפת אהבה. זה מול האור, שמעת? הם יוצאים חשופים כולם. זה מול האור. זה לא טוב, זה לך מה? תלחץ על הכפתור. הנה, טוב. מדברים וזה מוקלט. גבירותיי ורבותיי, בבקשה, לשבת. אני מבקש שלום לכולם וברוכים הבאים. אנחנו התאספנו כאן כדי לפקד את פרופסור הדסה שי, חברתנו לעבודה, שהיא פורשת לגמלאות, והאירוע הוא מצד אחד מצער שאנחנו נפרדים ממנה, אבל היא תמשיך עוד בקשר שלה איתנו. מצד שני יש פה משום סיכום חיובי מאוד של חיים אקדמיים פוריים. אני שמח שהוטל עליי להנחות את האירוע הזה, כך נחסך ממני לדבר באריכות, ואני מבקש גם מכל אלה שידברו שיעמדו בלוח הזמנים. הרבה דברים היו לי לומר על הדסה, ואני משאיר לדוברים המכובדים שיגידו את דברם אחריי. בראשון, למברכים אני מבקש את הרקטור פרופסור טינגר שיבוא להגיד אותנו. אני חושב
מה שיעקב, אני מכיר נכון את הדסה, היא תמצא מה לעשות עם עצמה, ואני מניח שגם אנחנו כאן באוניברסיטה נזכה עוד ליהנות. אני צודק או לא? אז אני בשם הסגל, בשם הנהלת האוניברסיטה הדסה, רוצה לאחל לך מכל הלב, כל מה שאת רוצה, כל מה שאת דמיינת לעצמך לעשות בשנים הללו, שתזכי להשיג הכל, ובשם הנהלת האוניברסיטה. שי קטן. כתוב פה לפרופסור הדסה שי בהערכה ובהוקרה על שנות עבודה ברוכות, יכולים לשנים ארוכות וטובות. שיהיה לך מזל והצלחה. יעקב ידבר עוד פעם, הוא חשב שהוא גמר. תודה רבה לפרופסור פינגר, ואחריו ידבר הדיקן גילי. בבקשה. שלום הדסה. לא הכנתי נאום, פשוט יש לי פה רשימה של תכונות שלה. אבל לפני כן הייתי רוצה להעיר לפרופסור פינגר, הוא קיווה, הוא ייחל לה, בשם כולנו שאנחנו כולנו נמשיך ליהנות ממך ומנוכחותך בקמפוס, צריך גם להבטיח שהיא קצת מהנוכחות שלה בקמפוס. לא, שהיא תמשיך ליהנות, וזה בידי האוניברסיטה. בכל אופן, הדסה, בדיוק הדסה אמרה לי לפני 2 דקות שנכנסתי שהיא אוהבת אותי, אז אני רוצה להגיד שאני גם אוהב אותה, זאת אהבה הדדית, ואני מקווה שהיא תמשיך לאהוב אותי. בזמן האחרון איבדתי כמה מהחברים הכי טובים שלי. באיזה מקום אני בטוח? אני מקווה שגם את תמשיכי לאהוב אותי, אותך אני צריך לי. זאת אהבה שתלויה בדבר. בקיצור, הדסה, עברתי קצת על כמה מהתכונות המפורסמות של הדסה. והמילים שאני גיליתי שם זה חום אנושי, מסירות לסטודנטים, מורה נפלאה, חוקרת ללא לאות, כמה ממילות המפתח, הבאזוורד, עברית של ימי הביניים, מזוהה גם עם עברית חדשה, עברית לרדיו ולטלוויזיה. אני יכול להגיד לך שבלשכת הדיקן, יש בחורות שבכל פעם שיש לי ויכוח איתם על איזשהו מונח עברי, הן תמיד סוגרות את הדיון בזה שאת גם נתת ייעוץ בלשכת הדיקן בעיתונות זו או אחרת, והן מצטטות אותך, ואז אני מבין ידיים בלב זרוע. פלמ"ח, מבצע שיירות אספקה לירושלים. חיפה אגב, אני גם חיפאי, ויש לנו נקודת וגזע מיוחד. בן כלכלן, ויש עוד, גם יש קצת קשר לזה. הבן השני, הגדול, נכון? הוא לא כלכלן. הוא גם כלכלן? הוא. בקיצור, הדסה, אני מאוד מקווה שאת תמשיך להיות. אני די מקווה בה, אני די מקווה בה, די בשמחה מתחלקת איתה. אבל למרות זאת, אני מאוד מאוד מקווה שאת תמשיכי להיות איתנו, הרבה שנים, ושדמותך תמשיך להשרות כאן בקמפוס, עד 120 וכל טוב שיהיה, ואנחנו כאן. תודה רבה לדיקן על דבריו החמים. אנחנו נשמע עכשיו את גברת יעל קמפ, ומוקירים.
דברים. אני רק רוצה לומר שכשאני רואה את כל האנשים כאן, זה נראה לי כמו מסיבה משפחתית קטנה, שבו אנחנו מציינים איזה מעבר לתקופת חיים אחרת, או בר מצווה, או חתונה, או קבלת תואר. ורציתי לומר לך שאומנם זה לכאורה נראה כיוון חדש, אבל זה רק בהסדרים החברתיים קוראים לזה פרישה. אנחנו יודעים שאת תמשיכי לבנות מטבח נוסף לכל הפעילויות שלה, את ממשיכה עם ההוראה. נדב שגם לבוא ולתת לנו עצות טובות במחלקה, ואנחנו יודעים שסטודנטים ממשיכים. בעצם הכל ממשיך, ואני רציתי לומר שאנחנו בתפקיד שלנו במשאבי אנוש ובמנהל, אנחנו נמצאים בצומת שאדם ניכר בעיקר בתכונות אישיות, ולאו דווקא בתכונות המחקריות, ואני זכיתי לפגוש בנוער, בהתפתחות, ברגישות ובדברים שאנחנו נקרא להודות. אתמול אמרתי בשיחה טלפונית שהולך לי בכל מקום, והתכוונת לעזרה שקיבלת באנגליה, שחלית. ולא כלא, אנחנו גם שמענו כאן. אני רוצה לברך אותך, שתמשיכי בפעילויות שלך, שתשמרי איתנו על קשר. הייתי רוצה להקריא שיר קטן, שזה משורר אלמוני, הוא נקרא פעמיים שלום. ברגעים מסוימים אומר האדם פעמיים שלום. שלום של פרידה על תקופת חיים שהסתיימה, ושלום על ברכה על תקופת חיים שמתחילה. זה קורה כשמתחילים ללכת לגן ילדים, לצעוד בבית הספר, כשמתגייסים לצבא, כשמתחתנים, כשמתחילים לעבוד. זה קורה כשמגיעים למועד הפרישה מהעבודה. אומרים שלום עם מבט אחורה, בתקופת חיים מוכרת יותר, ואומרים שלום עם מבט קדימה, בתקופת חיים בלתי מוכרת. תודה לגברת קאמפ על דבריה. יש לנו עוד שני מדברים. מיד אני אזמין את ראש המחלקה, פרופסור אלישע תמרון, ואחר כך נזמין את כלת המסיבה, את הדסה. אז לפני שאני מזמין את אלישע, אני רוצה להודות לכרמלית שארגנה את כל המסיבה הזאת, את כל הארוחה, ועוד כמה דברים שארגנה שעוד מעט נדע עליהם. כן, בבקשה אלישע. אני רואה שנצטרך היום לקצר, אז גם אני אקצר בדבריי. בראשית דבריי אני קודם כל רוצה להודות לכל אלה שכתבו אותנו כאן, הרקטור, וכאן, ויעל, ויעקב שעשה הרבה מאוד, ואנחנו עוד מעט נראה מה הוא עשה, לכרמלית שכבר זכתה בברכות, וגם לברך אותה באמת עשתה עבודה מצוינת, והכל בזמן קצר מאוד. כן, אתם בטח שואלים מדוע קיבלתם התראה כל כך קצרה, וההתראה היא משום שאנחנו, שיעקב נוסע לחו"ל, ואנחנו רצינו שגם הוא שתרם כל כך הרבה באירוע הזה, שהוא גם יוכל להשתתף. ולכן ההתראה הייתה קצרה. טוב, מה שדובר, מה שנאמר, אני סומכת לבעיה על כל מה שנאמר עד כה על הדסה, כן, הכל אמת. אני רוצה רק להוסיף עוד דבר אחד, על תכונותיה של הדסה. הדסה, כל מה שהיא עשתה בכל הלב. גם בהוראה, טיפול בסטודנטים, כל תפקיד שהיא עשתה במחלקה היא עשתה בכל הלב. הדסה היא אחת מהבונות של המחלקה, ואני מאוד מאוד מצטער שהיא לא זוכה היום שהמחלקה באמת נמצאת, אני לא רוצה להגיד בשיא, אני חושב שאנחנו, יש לנו דרך להתקדם, והיא מפורשת. בכל אופן, היום אנחנו מבינים ומבינים דוקטורט, וחבל. אבל האמת היא, כמו שיעקב אמר, הדסה לא פורשת, היא תמשיך ללמד אצלנו, עד מתי שהיא תרצה, תמשיך ללמד אצלנו.
ההתנהגות שלי, אבל אני לא מובדת, כי אני ראש מחלקה לסיים את זה. כל זמן שאני יכול להכריח לה שאני אעשה את זה לכל יכולתי. אני יודע שגם כל החברים, כלומר את זה בשם כל החברים. לגבי המחקר, הדסה לקחה על עצמה במחקר עבודה שבדרך כלל אדם יחיד לא לוקח על עצמו עבודה כזאת. אני מפרסמת מידום ענק שנתאים בכתבי יד רבים, עבודה של באמת מפעל לא של אדם אחד, של חבורת אנשים. והמפעל הזה בקרוב יקום, ואז באמת כולם יראו בתפארתה וגם אנחנו נהנה מכבודה. תודה רבה. ויש לנו, אנחנו החברים, חברי המחלקה, הקימו להדסה שי מיוחד. אני מבקש שתסתכלי את זה. תודה רבה. שי להדסה, אשת באר שבע, עותק מצולם זמני, וזה ידו של יעקב במעל הזה. טוב, אחרי שהגענו לפרק הזה, אז אני עוד מעט אתן להדסה להשיב לכל ההאשמות, אבל לפני כן אני רוצה להזמין כאן את פרופסור צבי כהן, יושב ראש ועד הסגל האקדמי, שיגיד את דברו. שלום לכם. נכנסתי לתפקידי לפני חודשים ספורים. זו הפעם הראשונה שמזדמן לי לברך את סגל שלנו שיוצא בגמלאות. ואני נרגש מכמה וכמה סיבות. קודם כל, מאחר זו הפעם הראשונה. שנית, מאחר ואני, אומנם לא יצא לי להיפגש עם הדסה באופן אישי, מאחר ואני נמצא בקמפוס אחר, אבל שמעתי, קראתי קצת על קורות חייה, ואני נרגש מהעובדה שאני עומד לברך מישהו מדור הנפילים, מדור הפלמ"ח, מלבי שיירות, בשבילי זה אגדות, זה לא אנשים חיים. זה מאוד מאוד מרגש אותי. ובנוסף לכל, כשאני שומע שהדסה הייתה מזכירת האקדמיה ללשון העברית, אני חושב כל רגע הרבה מקשה בלשוני. מכל הסיבות האלה זה מאוד מאוד מרגש. הדסה, כמו שאתם יודעים, אולי יותר ממני, בוותיקי האוניברסיטה, עוד משנת 73 באוניברסיטה. אבל מה לעשות, בסופו של דבר, כל אחד מאיתנו פעם אחת מגיע זמנו והוא חייב לצאת לגמלאות. בטבע הדברים, רוב האנשים לא חושבים על זה ולא מתכננים את עתידם, וזה נושא שאנשים רוצים להפחית, לא את הפנסיה ולא את הזקנה. בכל זאת, בוועד הסגל, אנחנו חושבים על זה בשבילכם, ואנחנו מציעים כל מיני דברים לאנשים שיוצאים לפנסיה מבחינת ייעוץ פנסיוני. יש כל מיני גורמים כספיים שקשורים לנושא הזה שלא ייכנס לפרטים, אבל אנחנו עוזרים בנושא הזה. על אף שהגמלאים פורמלית, אין יחסי עובד ומעביד עם האוניברסיטה, אבל פורמלית אנחנו לא מייצגים אותם, אנחנו בכל זאת למעשה כן נותנים להם לכל סיוע אפשרי, ולכן נמשיך לעזור להדסה ככל שזה מזדקן. ובשם הוועד אני רוצה לברך את הדסה להרבה שנים של בריאות ואריכות ימים, והרבה הנאה בכל מעשה ידיים. עכשיו אנחנו, לפני שאנחנו נגיע לפרק הגסטרונומי של האירוע הזה, אנחנו נבקש מהדסה להגיד בזמן שהוצא לבוא ללמד באוניברסיטת בן גוריון בנגב באוקטובר 1973. כוונתי לאוניברסיטה בכלל ולחוג ללשון העברית בפרט.
אפרת שעבדה במחלקה. זוכרת אני את האחריות הכבדה שרצה עליי האסיסטנטית, כשנתבקשתי ללמד כביכול כפרופסור 8 שעות פרונטליות, ועבודת ההכנה הייתה רבה. אותם ימים גם היטינו שכם ובנינו בתוכנית הלימודים בלשון העברית לפרקיה ולרבדיה, ולמעשה זוהי התוכנית גם היום. כשהגענו לממדים של מחלקה גדולה לתלמידים רבים וכן להוראה גם ל-MA וגם לדוקטורט, ואני רואה כאן תלמידות שלי שהן אסיסטנטיות במחלקה, ואני שמחה מאוד לראותן, ותמיד שמחתי על התקדמות תלמידיי ועל התרומה שהם תורמים בהוראה באוניברסיטאות, בבתי ספר ובכל מקום אחר. אני אומרת תלמידותיי מפני שבדרך כלל התלמידים שלנו במחלקה הם תלמידות, ורבות מהן הן מורות, ופעולן חשוב ביותר. בכל השנים האלה הייתי חדורת הכרה שאנו ממלאים שליחות באוניברסיטת בן גוריון. רבים מתלמידינו באו ממשפחות של עולים מארצות שונות, ואף מבין שכנינו הערבים, שבאו מבאר שבע ומהאזור כולו. תלמידים אלה ידם לא השיגה לנסוע לאוניברסיטה כמו באוניברסיטת תל אביב או האוניברסיטה העברית בירושלים, ואילו לא היינו מלמדים אותם כאן, לא היו זוכים ללימוד מעין זה. על כן עשינו כמיטב יכולתנו להקל עליהם, לעזור להם, להשתלב בלימודים ולהצליח. אני מוכרחה לציין במיוחד את דוקטור יעקב בן טוביה, חברי לעבודה בוועדת ההוראה בכל אותם שנים שבנינו את תוכנית הלימודים וכל הכללים והדרכים להתקדמות הסטודנטים. עם זאת, רצוני לשתף אתכם בהרגשת תסכול מסוימת המקננת בי שלא השכלתי לעניין את עמיתיי, גם במחלקתנו וגם במחלקה להכשרת מורים, לחשיבותה של הלשון העברית והווייתנו בארץ כישראלים וכיהודים, ולבנות תוכנית נאותה להוראת הלשון העברית בבתי הספר. אותו הדבר קיים גם באוניברסיטאות אחרות. אין זה מיוחד לאוניברסיטה שלנו, שהסטודנטים פעמים רבות מדברים וכותבים בלשון דלה, לעתים אף אידיאלית. אין אנו חייבים כבוד ללשוננו, ועל כך אני מצרה. אני מכירה מאוד את פעולם של אביב מלצר וחבריו, המלמדים כתיבה באוניברסיטה, אבל זהו חלק זעיר מהדרוש שלנו. אם יורשה לי, אני אוסיף דבר אחד, שנכשלתי גם במקום אחר, כשהייתי מזכירה מדעית של האקדמיה ללשון העברית, הלכתי למזכירות הפדגוגית של משרד החינוך ונכשלתי גם שם. הם אמרו שיש אנשים שמטפלים בהוראת העברית. עכשיו אני מבקשת את סליחתכם שאזכיר כאן כמה דברים שהלוואי ולא הייתי צריכה לומר אותם. אחד האנשים שאיננו כאן איתנו הוא מורי וידידי פרופסור דוד פלד, שנפטר איתנו לפני זמן קצר. הוא שנתן לי אמון והזמין אותי ללמד כאן עוד לפני שהגשתי את עבודת הדוקטור. היותו בלשן ופילולוג וחוקר דגול, ונוסף על כך היה בעל חזון והקים את המעבדה ללשון כאן באוניברסיטה, כשאיש לא חלם על כך, משום שידע את הפוטנציאל הטמון כאן בכל העולים מכל הקבוצות על לשונותיהם ועד כמה חשוב לתעד אותם. גם בלשונו העברית העשירה, בדיבורו ובכתיבתו שימש לנו מופת, יהי זכרו ברוך.
עכשיו אני רק מבקשת לסיים ותודה רבה לכולכם. א', שהתכנסתי כאן לכבודי וזה נעים ביותר. ב', אני רוצה להודות לכם על עבודה משותפת נפלאה, גם במחלקה וגם במחלקות אחרות ובאגפים אחרים של האוניברסיטה. תמיד נעניתי ברצון גם להתקבל וגם לעשות איזושהי פעולה חשובה בעיקר למען הסטודנטים, ועל כך אני מודה לכם ביותר. ואף על פי ששעת חופשתכם רחוקה, יכולה אני להבטיחכם שכבוד תבוא השעה, ואני מאחלת לכם זאת, ומברכת אתכם כבר עתה, שתזכו ליהנות מעבודתכם עתה ומפרישתכם אחר כך, ואני מאחלת לכם בריאות וסיפוק מעבודתכם וממחקרכם ומכל אשר אתם עושים. תודה רבה לכם. תודה להדסה. כן, אנחנו עכשיו ניגש לשולחן הכיבוד, וכל אחד מוזמן לסעוד אותי פה ולשבת עם חבריו ולהמשיך לשוחח גם עם הדסה וגם על הדסה וגם על הכל. Thank you.